שלום וברוכים הבאים למהדורה נוספת של חדשות המרכז באתר ישראל נאו. שבוע גדוש בהפגנות משמאל ומימין עבר השבוע לאחר הסתבכות צה"ל בלב ים. מצד אחד היו את אלה שבאו להזדהות ולחזק את חיילי צה"ל ועם ישראל ברגעים שלאחר המשט. אני פה הערב כדי לתמוך בצה"ל ובשייטת. נכון, לא נכון, מה שעשינו זה בסדר, אבל מדינה כמו טורקיה באה ואומרת לנו מה נכון ומה לא נכון, ששחררו קודם 30 מיליון טורקים, קורדים שיש להם שם. כיבוש של קורדים. ומצד שני היו את אלה שבאו למחות וקראו לזה טבח. אני פה בגלל שהיום לפנות בוקר פעילים על הספינה הזרה מרמרה, ספינה טורקית. בעצם קיימו את החוק הישראלי לפי חוק שי דרומי, והסיבה שפה בישראל כועסים עליהם זה בגלל שהם עשו את זה מחוץ למים הטריטוריאליים של ישראל. ובעצם מה שהם עשו, הם קיימו את החוק הישראלי מחוץ לישראל, ובגלל זה חיילים הם צריכים להרוג 20 מהם. אחת ההפגנות הסוערות יותר התקיימה ביפו מול כיכר השעון. לפנות ערב התכנסו להם נציגים רבים של תנועות השמאל השונות, קראו לברק רוצח והניפו בגאווה את דגל טורקיה לצד דגל פלסטין. מנגד ניסו אזרחים, ארגונים ועמותות להזדהות עם חיילי צה"ל. למשל ארגון זק"א שקיים ביום שישי משט לאורך חופי תל אביב והמרכז. השתתפו בו מתנדבי ארגון ואזרחים ספונטניים שהצטרפו עם סירות ואופנועי ים. גם חברי הקיבוץ הדתי יצאו לחזק את חיילי צה"ל וקראו תפילה בצמתים. גם בשבוע הבא צפויות כמה הפגנות נוספות משמאל ומימין. השבוע הצליחה משטרת פתח תקווה לשים ידה ככל הנראה על האנס הסדרתי שהטריד כשנה את תושבות העיר. בשבוע שעבר הוא עשה זאת שוב, הפעם הקורבן היא נערה צעירה שנאנסה סמוך לצומת סירקין. בפעולה זריזה של המשטרה הם הצליחו לבסוף לשים ידם על החשוד יוסג תקפאו, תושב העיר בן 26. עכשיו יכולות נשות פתח תקווה לישון טוב יותר בלילה. עיריית רמת גן הגישה תלונה במשטרה נגד אלמונים אשר השחיתו יותר מ10 עצי אורן ותיקים יפים וגדולים ברחוב זר 5. שכנים שהבחינו באלמונים שהחליטו ללא אישור לקדוע את העצים הזיקו למקום את הפיקוח העירוני. הכרותים החוצפנים נעלמו כשהגיעו הפקחים ולעירייה עדיין אין חשודים במעשה. השבוע הלך לעולמו אריה לובה אליאב, ממקימי תנועת העבודה ומיישבי הנגב. אליאב, חתן פרס ישראל ופרס בן גוריון, היה בן 89 במותו. אלפים באו להיפרד ממנו בטקס השכבה שנערך בבית אריאלה. במוצאי שבת יחלו בתל אביב אירועי הגאווה לשנת 2010. החגיגות ייפתחו בטקס בגן מאיר, וסיום יהיה במצעד גאווה ססגוני שיעבור ברחובות תל אביב. בעירייה כבר הכינו את רחובות העיר לחגיגות. אפריקה ישראל מגורים הודיעה השבוע על השקת פרויקט המגורים סביוני TLV, המתחם החם הבא של תל אביב, הממוקם בין פלורנטין לנווה צדק. המתחם תוכנן בקונספט של מלון בוטיק השומר על הסגנון, האווירה והמאפיינים המסורתיים של האזור. הקונספט השיווקי של הפרויקט מתייחס לאומנות ולרחוב. הקו העיצובי של החיילים הפנימיים יציב בחזית את אומנות הרחוב, אשר תוצג על ידי אומנים מתמחים ומובילים כחלק בלתי נפרד מהקומפלקס ומסגנון שכה מאפיין את השכונה בשני העשורים האחרונים. שבוע הספר יצא לדרך וברחובות העיר תוכלו לראות דוכנים רבים המציעים ספרים לצד מבצעים. מרים רבותיי, רק היום רבותיי ספרים, ספרי לימוד במחיר הכרם. זה הזמן להצטייד בכמה ספרים ותיקים וספרי ביקורים במחירים משתלמים. בחנויות רבות תוכלו לפגוש את הסופרים מקרוב ולשוחח עמם. פרטים באתר ישראל נאו.
ערב מוזיקלי בניחוח איטלקי מלסקאלה ועד נפולי התקיים בהשתתפות כ-30 תלמידי השנה השנייה מחזור ממתת ללימודי משחק של בית צבי, בית הספר הוותיק בישראל הפועל ברמת גן. הערב סיכם את לימודי שליש ב' של המשתתפים בלימודי הסדנה המוזיקלית. ולפני סיום אנו רוצים להפנות את תשומת לבכם לאתר חדש מבית ישראל נאו העוסק בכל תחומי הספורט האתגרי והחובבני: טניס, ספורט נכים, קייט, גלישה, קייקים, צניחה חופשית, טיפוס הרים, שחייה, כדורגל חופים, רכיבת אופנועים ועוד ועוד ועוד. אתם מוזמנים לגלוש של sport.israelnow.co.il. עד כאן הסיכום השבועי שלנו בגוש דן. נסיים את המהדורה בשיר הפרו-פלסטיני האמיתי מתוך מהדורת השבט של האתר לאטמה. שיהיה שבוע נפלא ושקט לכולנו וחג ספר שמח. There comes a time when we need to make a show for the world, the web and CNN. There's no people dying, so the best that we can do is create the greatest bluff of all. We must go on pretending day by day that in Gaza there's crisis, hunger and plague. 'Cause the billion vaccinated won't buy the basic needs, like some cheese and missiles for the kids. We'll make the world abandon reason. We'll make them all believe that the Hamas is Mama Teresa. We are peaceful travelers with guns and our own knives. The truth will never find its way to your TV. Oh, we'll stab them at heart. The soldiers, no one cares. We are smart and we took some pictures with doves. As Allah showing us, for facts there's no demand, so we will always gain the upper hand. We'll make the world abandon reason. We'll make them all believe that the Hamas is Mama Teresa. We are peaceful travelers. We're waving our own knives. The truth will never find its way to your TV. If Islam and terror brighten up your mood, but you worry that it may not look so good. Well, don't you realize you just gotta call yourself an activist for peace and